של 2.5 מטר. או שתלך לשם, משם גם רואים מצוין. הוא מכיר את הפלין, הוא מכיר את הפלין. אה, שם גם רואים. צודקת. הוא מכיר את הפלין. בהסרטה זה חבל על הזמן. תראי איזה יופי, תראי, את עושה נחש, עשית אחד. תראי, הוא עולה למעלה, שאלה, תסתכלי לי. זה הראש שלך בדיוק מתחת ליד. זה הרגע, אני כן, אני אבוא. זה כך. את עושה לך כאן מאוד לי? שאלה. אוקיי, זה אפילו אני בקושי אסתכל את הסנות. משהו, באמת, תאמינו, אני ניסיתי פעם לעשות את התנועה הזאת, ממש קשה. יש לי שאלי אחרי. מה להביא לך? מהחתירה כנראה. פה החלק הזה. עמות לי מהחול. שאלי, את יודעת לטפס ככה על עצים? ולעשות קול של נחש? כן, כן, הוא אכל, אם לא היינו מטרידים אותו, הוא היה ממשיך לישון. אגב, הוא לא... עידן, עידן, הוא פה. דרך אגב, הוא לא מלופף. דרך אגב, יעשה לך יפיל את עצמו קדימה על משהו. אתה שם לב שהוא לא מלופף? הוא גם קצת מלופף, קצת לא, אבל אם הוא מלופף לגמרי... לא, הוא לא קפיץ. כן, ככה הם עושים. זה מה שמקובל. יש לו צד פתוח. כן. ולדעתי זה אומר שהוא יכול לקפול. בזכותי אין לך תמונות ובסוף הצוות אליי. לא קשור אליי בכלל. אני מצלמת בלי שאת מזיזה או מה, אני לא שמה לב מה שאת עושה. סגרי שיחה, סגרי שיחה. ילדים? את לא עוזרת לי לצלם. ילדים לריב בבית? זה היתרון של מסריטה, להראות תנועה. בכל מצלמה, לא. הכל בווידאו זה מצלמה. חוץ של מצלמה. אם זה היה אותו דבר, כבר לא היה שתי מצלמות. אני אעשה לך את זה ממש בקלות. כף, לשם זה לא מתאים למצלמה הזאת. למורים. כן. לא, פלש לא עובד עם זה. כן, כבר כמעט הגיעו, לדעתי הם אוכלים לנו את הצהריים. מה זה הירידה גם? טוב, נתקדם.
ต้องไปข้างๆโน้นห้องตรงนี้จะใกล้เลยนะ